אני רוצה לראות מה היה קורה אם היינו מקימים את ישראל באוגנדה. אנחנו פה בסימולציה של העולם. אוקיי, אנחנו צריכים ללכת לאפריקה בערך פה מעל טנזניה ליד אתיופיה. אהה, בעיה ראשונה, המקום תפוס. לא בעיה, אנחנו נפתור את זה. אתם כבר לא תהיו צ'אד, אתם הולכים להיות ישראל. ואתם יודעים מה קורה עכשיו? עלייה ענקית של יהודים, קדימה, מלא יהודים, יהודים. בוא נעיץ את הזמן, נראה מה קורה. ובזמן שאנחנו מחכים, אני מוסיף פה עוד כמה יהודים. עלייה שנייה, קדימה. אוקיי, נוסדה ברית בשם שימור הפלדה בין טורקיה לישראל. אוקיי, קודם כל ישראל מתחילה להתרחב. או, כבשו אותנו. האתיופים כבשו אותנו. אם היינו מקימים מדינה באוגנדה, האתיופים היו כובשים אותנו. אם אתם רוצים לראות גרסה אחרת של הסיפור הזה, תעקבו ותתנו לייק.